שם השיר, את הלילה שלך מרגיעים, שר יוסי בנאי, שם הריקוד, את הלילה שלך, הריקוד הוא שלי, אבי בן אברהם. אחיזת ידיים רגילה, אנחנו מתחילים ברגליים חיצוניות, ולס פתוח, ולס סגור, פנים אל פנים, חילוף סיכול בספירה של 6, 1, 2, 3, 4, 5 ו-6. שתי צעדות תימניות, הצידה ולאחור, ותוך כדי הצעדה התימנית לאחור, אנחנו עוברים לאחיזה של יד ימין ליד ימין. צעדה תימנית הצידה, צעדה תימנית לאחור, אחיזת יד ימין, סיבוב שלם בשתי צעדות ולס, 1, 2, 3, 2, 2, 3, ופנים אל פנים, הבן מחליף יד, צעדה תימנית, ואנחנו עם הפנים לכיוון השני. אותו קטע יש לנו לכיוון השני ברגליים נגדיות. ולס פתוח, ולס סגור, פנים אל פנים, חילוף סיכול, 3, 4, 5, 6, הצידה תימנית, לאחור תימנית, ופה אנחנו במקום יד ימין, יד שמאל, זה חשוב מאוד, יד שמאל, שתי צעדות תימניות, סיבוב שלם, 1, 2, 3, 2, 2, 3, צעדה תימנית, אנחנו מפנים בכיוון ההתקדמות. כל הקטע, כל חלק א' נראה כך, ולס פתוח, ולס סגור פנים אל פנים, חילוף סיכול, 3, 4, 5, 6, הצידה תימנית, לאחור יד ימין ליד ימין, 1, 2, 3, 2, פנים אל פנים, צעדה תימנית, פתוח, ולס סגור, חילוף סיכול, 3, 4, 5, 6, הצידה תימנית, לאחור תימנית, יד שמאל, יד שמאל, 1, 2, 3, 2, פנים אל פנים, צעדה תימנית. חלק ב', פנים בכיוון ההתקדמות, רגליים חיצוניות, ולס פתוח, חצי סיבוב, סיכול, והבן עובר מאחורי הבת, מחליפים מקום. אותו דבר לכיוון השני, ולס פתוח, חצי סיבוב, סיכול, חזרה למקום, מסיימים פנים אל פנים, ומסיימים את הקטע, משוך, 2-3. אני אראה שוב את חלק ב', ולס פתוח, חצי סיבוב, סיכול, החלפה, ולס פתוח, חצי סיבוב, סיכול, ההחלפה, ומשוך, 2-3. מפה אנחנו נפרדים, הבת ימינה, הבן שמאלה, 1-2-3, סכל, חזור, חזור, אנחנו פנים אל פנים. מתקרבים ומחליפים מקום ומסיימים עם פנים נגד כיווני התקדמות ועוברים לאחיזת מותן. סיבוב שלם אחד ושתי צעדות ולס, 1-2-3, 2-2-3. אנחנו עדיין עם פנים נגד כיווני התקדמות. כל אחד סיבוב בשני ולס במקום, 1-2-3, 2-2-3. כל הקטע חוזר שוב, כאשר אנחנו עם הגב לכיוון ההתקדמות. נפרדים, 2-3, סכל, חזור, חזור. קדימה, 2-3, החלף מקום, אנחנו עם הפנים בכיוון ההתקדמות, עוברים לאחיזת מותן, ביחד ולס ימינה, 1-2-3, 2-2-3, עוזבים ידיים, עוברים לאחיזה סגורה, ומסיימים, 1-2-3, 2-2-3, משוך, 2-3. כל הקטע השלישי נראה כך, מהקטע שאנחנו נפרדים. נפרדים, 2-3, סכל, חזור, חזור. קדימה, פנים נגד כיוון ההתקדמות, ימינה. 1-2-3, כל אחד לבד. 1-2-3, 2, שוב נפרדים. 1-2-3, 2-2, חזור. קדימה, 2-3, החליף מקום. פנים עם כיוון ההתקדמות, עוזבים ידיים יחד ואלס. 1-2-3, 2-2-3, משוך, 2-3, והריקוד מתחיל מההתחלה. את הלילה שלך שעזבת לבדת, שעמד על דלתייך שחרחר מסיעי, שנשא את חולי המוקדש לך לעד, שידע לענות רק בשמך האחד. את הלילה שלך מרגיעים ומרגיעים, את הלילה שלך מרגיעים ומרגיעים, בידיי שנגעו בך דואך
חשב מה יקרו לי חיי שהיו הדומך. הצרה, הצרה, אל תבואי עכשיו, התוגה שעזבת או גדולה קורמינך. באחרון נרותיו בשביל מי כבר עומם המשתה אשר אין לו שילוב, רק הרעם אי שם עוד גורר רעיתים, רק ענק מחייך ושותק על לא כלום. את הלילה שלך מרגיעים מרגיעים, את הלילה שלך מרגיעים מרגיעים. אל תבואי עכשיו, ילד מת בחייתי, את נשכחת עיני המראה עצומות בחדרי העולם הגדולים הריקים. גם צחוקך ייבהל, ייבהל מעצמו. את הלילה שלך שעזבת לבדך, שעמד על דלתייך שחרחר נסיעי, שנשא את חולי המוקדש לך לעד, שידע לענות רק בשמך האחד. את הלילה שלך מרגיעים, את הלילה שלך מרגיעים.